נחל ביצה, דף כ"ט, נתחיל מסוף העמוד הקודם, מתניתין, שתי שורות מסוף העמוד, אומרת המשנה, לא יאמר אדם לטבח, שקול לי בדינר בשר. הכוונה, שאדם יבוא לקצב ביום טוב, יאמר לו, תשקול לי בדינר, משום שאסור להזכיר פסיקה של כסף, דמים, כי זה נראה כמו מקח או ממכר, אבל שוחט, הכוונה, הטבח, כלומר הקצב, שוחט את הבהמה, ולא לפסוק דמים, הוא מחלק ביניהם, כוונה כל אחד יגיד לצורך העניין, נוציא חלק הזה, חלק הזה, וכולי, וככה יחלקו ביניהם את הבהמה. אמרת אמר, איך יעביד? הכוונה בזה ככה. הסברנו הרי במשנה, שוחט ומחלק ביניהם, הכוונה שהלוקחים, כלומר אלו שקנו, הם מחלקים את הבהמה ביום טוב לפי החלקים. אמרת אמר, אדם שהוא לא רוצה לקנות בהמה שלמה, הוא רוצה לקנות רק חלק אחד מהבהמה, איך הוא יעשה? כלומר, בכזה מקרה שהוא רוצה לקנות רק חלק אחד, איך יעביד? אמרת אמר, כי דבסורה אמרה, טרטה ופלגו. מה הכוונה טרטה ופלגו? הכוונה בסורה היה דרכם לומר לטבח, תן לי חלק שקוראים לו טרטה, ופלגו לי טרטה, או תחצה לי את הטרטה. ובנערש, הכוונה שם מקום, גם כן אומרים חלקה ופלגו חלקה, ופומפדיטה אמרו אוזיה ופלגה אוזיה, בנהר פקוד, אז, ובמטה מחסי אמרה, רבעה ופלגו רבעה, הכוונה בזה כך. הידי שאדם מזכיר איזה שם, כלומר, מזכיר איזה שם שמזכיר אותו בתו שם מקום שנוהגים, למשל דוגמה, היו נוהגים במטה מחסי, להגיד, רבעה, הכוונה לוג וחצי לוג, בכל אופן זה דרך של שינוי, העיקר שלא מזכירים שם של דמים, מותר לומר, כמובן אחרי יום טוב הוא יבוא יגיד, אני לקחתי כך וכך, הוא ישלם את מה שהוא לקח. אומרת המשנה, אומר אדם לחברו, מלא לכלי זה, אבל לא במידה. הכוונה שאדם צריך לבוא לחבר שלו, הכוונה אדם שהוא מוכר, כי דווקא מוכר יסמוך עליך כאשר הוא חבר שלך. ולכן, אם הוא צריך לקנות איזה שמן או איזה יין, הוא יכול לבוא עם איזה כלי מידה, למשל הוא מתמלא לי את הכלי הזה בשמן או ביין, אומרת המשנה, אבל לא במידה. הכוונה, העיקר שהכלי הזה זה לא כלי של מידה, ובגמרא יבואר שני ביורים מה הכוונה לא במידה, האם הכוונה אסור שזה יהיה כלי שהוא עם מידות, או כמו שאנחנו נסביר בגמרא שזה דיני אמירה, שתי ביורים מה הכוונה לא במידה. רבי יהודה אומר, אם היה כלי של מידה, לא יהיה מלאנו. גם על דברי רבי יהודה ישנם שני ביורים בגמרא, כיצד לבאר מה רבי יהודה חולק על תנא קמא. אומרת המשנה, מעשה באבא שאול בן בוטנית, שהיה ממלא מידותיו מערב יום טוב, ונותנן ללקוחות ביום טוב. הכוונה, הוא היה מכין את המידות בערב יום טוב, לא היה מכין את זה ביום טוב, וכבר היה מכין את זה בערב יום טוב, ככה היה מחלק את זה ללקוחות שלו ביום טוב. אומרת המשנה, אבא שאול אומר, כלומר אבא שאול שהוא תנא אחר, כידוע הוא היה בביתו של רבי יהודה הנשיא, גבל של בית רבי היה, בכל אופן אבא שאול אומר שהסיפור עם אבא שאול בן בוטנית היה אחר. אומר, אל תוכיח מהמשנה שאתה מביא לי שאבא שאול בן בוטנית היה ממלא את הכלים ערב יום טוב. למה? כי אף במועד עושה כן. מה הכוונה גם במועד? הכוונה גם בכל המועד, שאז כידוע אין בעיה של לבוא ולמדוד, גם אז הוא היה עושה וממלא את הכלי מידה מהלילה. למה? מפני בירורי המידות. מה הכוונה בירורי המידות? הכוונה בזה כך, כאשר ממלאים כלי עם יין, ישנו קצף שנמצא מעל גבי היין. ומשום כך, לפעמים זה יכול להיראות לא ישר. למה? הוא ימלא מידה עם יין, למשל דוגמה, לוג או חצי לוג, ומשום הקצף זה יראה כאילו זה כבר לוג, ובאמת זה פחות מלוג. לכן מה הוא עושה? הוא היה ממלא את זה כבר בלילה, וככה המידה הייתה יורדת, ואז הוא היה יודע בדיוק שהוא נותן להם לוג וחצי לוג, אז גם במועד הוא היה עושה כן, ולא משום צד שאסור למלות כלי מידה, רק משום היושר שלו הוא היה עושה זה. זה אבא שאול אומר, אומרת גם חכמים אומרים, לא רק בכל המועד היה עושה כן, אף בכל היה עושה כן, מפני מיצוי המידות. מה הכוונה מיצוי המידות? הכוונה מיצוי המידות שהיה מוכר שמן, היה הרבה כלי מדידה, והלקוחות שלו היו מביאים גם את הכלים שלהם בערב. עכשיו מה שקורה, המידה הייתה הולכת מתרוקנת במשך הלילה לתוך הכלים של הלקוחות, שלא יהיה מצב שהרבה פעמים נשאר בדופן של הכלי קצת שמן. אז לכן הוא היה שם את זה, למשל דוגמה, כלי מעל כלי, וככה זה היה ממלא את הכלי השני, באופן כזה שב-100% כל מה שיש בכלי מידה למעלה יעבור לתוך הכלי של הלקוח, ככה היה עושה כך, שלא יהיה חס ושלום מצב שנשאר אצלו משהו שהוא לא כיושר. אז אם ככה יוצא מפה, שגם לדעת אבא שאול וגם לדעת חכמים, המעשה הוא לא בא להוכיח לדברים של רבי יהודה. לדעת רבי יהודה, המעשה של אבא שאול במותנית, זה בא להוכיח לדבריו, כלומר, זה בא לומר, הנה אתה רואה, שביום טוב אסור למלות כלי מידה, כמו שאבא שאול במותנית היה עושה. אבא שאול חולק על המעשה, אומר לו, אבא שאול במותנית היה עושה את זה גם בחול המועד.
חכמים אומרים, לא רק בכל המועד היה עושה את זה, גם ביום חול, כמו שנבהר ונראה בגמרא. אומרת הגמרא, מהי אבל לא במידה? ראשית, תחילת המשנה, מה שראינו את הנקמה ורבי יהודה חולקים, יש לבאר מה הפירוש, אז אמרנו שני ביורים, ביור ראשון הוא כך. אמר רבי יהודה המשמואל, אבל לא בכלי המיוחד למידה, אבל כלי העומד למידה ימלאן. הכוונה בזה כך. אם זה כלי, שהכלי הזה משתמשים איתו במשך ימות השבוע לצורך מידה, אז בכזה כלי מידה אכן אסור למלות, משום שזה נקרא כמו מקח או ממקר, והדבר הזה הוא אסור. אבל אם זה כלי שלא ממלאים איתו, דיינו כלי שהוא כלי רזרבה, עדיין לא התחילו להשתמש בו, הוא כלי חדש, וכזה נקרא, זה נקרא כלי העומד למידה, למרות שתדע מהי המידה, מותר. כיוון שעצם זה שאדם משנה מהיום חול, הוא לא משתמש בכלי הקבוע, הדבר מותר, לדעת על הכמה, ואת הרב יהודה למימר, אפילו כלי העומד למידה לא ימלאנו. כלומר, גם כלי שעומד לצורך מידה, הכוונה כלי רזרבה, גם כן אל תמלא. אז אם ככה, זה המחלוקת של תנא קמא וחכמים ורב יהודה, כמו שראינו לפי הביאור של שמואל. אומרת הגמרא הקדושה שיש להקשות קושייה על ביאורו של שמואל ממשנה אחרת. למה? אלמה, גבי שמחת יום טוב, רב יהודה לחומרה ורבנן לכולה. אנחנו רואים שכמו שהביאור של שמואל כעת, לגבי שמחת יום טוב, רבי יהודה הוא המחמיר, וחכמים הם המקילים. אומרת הגמרא, והאיפכא שמינא להו, הרי מצאנו לגבי שמחת יום טוב, שרבי יהודה הוא המקל, ורבנן הם המחמירים, כמו שראינו לאל במשנה, ודף כוח לתנען. רבי יהודה אומר, שוקל אדם בשר כנגד הקופיץ, כנגד הכלי וכנגד הקופיץ. ראינו שמותר לשקול כנגד הכלי, כמו שביארנו, כיוון שזה שינוי מיום חול, למרות שאתה עושה את זה בכף מאזניים, מותר הדבר הזה. וחכמים אומרים, אין משגיחים בכף מאזניים, כל עיקר, מסור לשקול אפילו בשינוי. מה אנחנו רואים? שגבי שמחת יום טוב, רבי יהודה מקל, והוא אומר שמותר כן להשתמש בכף מאזניים, וזה סותר כעת את הביור שפה ראינו שרבי יהודה הוא מחמיר. אומרת, על מה בעצם אנחנו רואים, רבי יהודה לכולה ורבנן לחומרה. קשיא דרבי יהודה דרבי יהודה, קשיא דרבנן דרבנן. אומרת, מה? לא. דרבי יהודה, דרבי יהודה לא קשיא, אומרת הגמרא, אתם בשאינו עומד למידה, אחא בעומד למידה, הכוונה בזה כך. כאשר אדם שוקל את הבשר עם כלי או עם קופיץ, זה דבר שהוא לא עומד למידה. משום שזה לא עומד למידה, לקחת את הכלי בשינוי, אז כבר זה מותר. פה, אצלנו, כאשר אתה לוקח כלי, למרות שהכלי הזה לא משתמשים איתו במשך ימות השבוע, זה כלי רזרבה כמו שביארנו, אבל עדיין זה כלי שעומד לצורך מידה, ולכן הדבר הזה הוא אסור. זה דרבי יהודה דרבי יהודה, דרבנן דרבנן נמי לא קשיא. אומרת הגמרא, אתם כעביד כדעבדין בחול. הכוונה בזה ככה, שהוא עושה כדרך שרגילים ביום חול, כי לפעמים כאשר אין לה חנווני את המשקולת, אותו חנווני ישתמש עם קופיץ או עם כלי, אם ככה לצא שזה דרך של יום חול. אומרת הגמרא, אחא, פה אצלנו, לא כעביד כדעבדין בחול. כלומר, פה הוא משנה. כלומר, הוא לא משתמש בכלי מידה המקורי, ולכן הדבר הזה מותר. זה ביור ראשון כעת לבאר את המשנה, כמו שראינו, רבי יהודה אמר שמואל. אומרת הגמרא, רבה מבאר את המשנה בצורה אחרת. רבה אמר, מהי אבל לא במידה, מה שראינו במשנה? שלא יזכור לו שם מידה, כוונה, שלא יזכיר בפירוש, למשל דוגמה, תן לי רבע לוג, תן לי לוג, וכן על זה הדרך, כי זה נראה כמעשה חול. אבל כלי המיוחד למידה ימלאנו. כלומר, מותר אפילו בכלי שמיוחד לצורך מידה. העיקר אל תגיד, אני רוצה לוג, תגיד לו, אני רוצה ככה, אני רוצה תמלא לי את הכלי הזה, וכן על זה הדרך, אבל אל תגיד לו את המידה שאתה רוצה, זה תנא קמא, העיקר זה השינוי, ועד רבי יהודה למימר, כלי המיוחד למידה לא ימלאנו. בא רבי יהודה ומחמיר אומר לו, עצם זה שזה כלי שמיוחד לצורך מידה, אסור לך למלות. שוב פעם, הגמרא מקשה את אותו קושיה שהקשינו לפני כמה שורות, על מגבי שמחת יום טוב, רבי יהודה לחומרה ורבנן לכולה, והאיפכא שמינא להו, הרי שמענו בדיוק הפוך, לתנן כך ראינו במשנה לאל בדף כוח, רבי יהודה אומר, שוקל אדם בשר כנגד הכלי, או כנגד הקופיץ, כלומר, מותר לעשות את המשקל, למרות שכמו שהזכרנו, שמאזניים זה דרך של יום חול, מותר, כיוון שהוא משנה, וחכמים אומרים, הם משגיחים בכף מאזניים, כל עיקר, עלמא, רבי יהודה לכולה, ורבנן לחומרה, אומרת הגמראים ככה, קשיא דרבי יהודה דרבי יהודה, קשיא דרבנן דרבנן, אותו קושיה שהקשינו מקודם, כעת מקשים כעת על הבירור של רבה, אומרת הגמרא, דרבי יהודה דרבי יהודה לא קשיא, כלומר, מי רבי יהודה לרבי יהודה לא קשיא, למה? כי אתם בשאינו מיוחד למידה, אך במיוחד למידה, הכוונה בזה ככה. שם מדובר בכלי שהוא לא מיוחד לצורך מידה, בכוונה. אצלנו בעצם רבי יהודה מה שבעצם אומר בבנים של קופיץ, זה לא מיוחד לצורך מידה, לא, בדרך כלל לא נוהגים לשקול עם קופיץ או עם כלי, לכן מותר. אחא, פה זה אסור, כי אתה משתמש עם כלי שמיוחד לצורך מידה, וזה אסור. אחא, במיוחד למידה. אומרת הגמרא דרבנן דרבנן למה לא קשיא, אתם
כעביד כדאב דין בכל, כוונה בזה ככה, כמו שהסברנו מקודם, שלפעמים כאשר אין לאותו חנווני את המשקולת, הוא ישתמש בקופיץ או בכלי, אז לכן זה נקרא דרך של יום חול, אך לא כעביד כדאב דה אינשי, הכוונה בזה ככה, כלומר לא עושה כמו שאנשים עושים יום חול, למה דאב דה אינשי, למקר וחמרה במנה דחילה ושתו, הכוונה בזה ככה. פה אצלנו, עצם זה שהוא לא אומר תמלא לי כלי במידה של לוג או שתי לוגים, לא משנה כמה, העיקר שלא מזכיר לו שם מידה, אומר לו רק תמלא לי את הכלי מידה הזה. בכך זה מותר, למה? כיוון שישנם אנשים שבמשך ימות השבוע לוקחים את הכלי מידה ישירות ושותים ממנו. אז אם ככה יוצא מפה שזה בעצם דרך של שתייה וזה לא דרך של מקח וממכר, והדבר הזה מותר. אומרת הגמרא מעשה באבא שאול בן בוטנית, שהוא היה ממלא את המידות שלו מערב יום טוב, כך ראינו, ואומרת הגמרא שאבא שאול אומר שאבא שאול בן בוטנית היה עושה כן גם במועד. מה הכוונה במועד? אומרת הגמרא, אף במועד עושה כן מפני ביטול בית המדרש. הכוונה בזה, הוא היה חכם גדול, ובכל המועד אנשים שלא עוסקים במלאכה שלהם באים לשאול שאלות בהלכה וכו', לכן הוא היה כבר ממלא את זה בלילה, שלא יהיה לו זמן ביום להתעסק בזה, שהלב שלו יהיה פנוי כדי לענות תשובות. זה לפי הגרסה של הברייתא. ולפי הגרסה שגרסנו משנה שלנו מפני בירורי המידות, הכוונה בזה שהוא גם כן היה עושה זה מפני ביטול בית המדרש. כלומר, שהוא היה בלילה כבר של המועד מכין את כל הכלי מידע, כדי שביום הוא לא יצטרך להמתין כעת עד שירד הקצף, כמו שאמרנו שישנו קצף, לכן הוא היה עושה כן, אבל בכל אופן שני הבירורים זה ביור אחד. אומרת הגמרא, תנו רבנה, שנו חכמים, הוא כנס 300 גרבי יין מבירורי המידות. כלומר, מתוך הבירורי המידות, כלומר לפעמים אנשים היו בלחץ, אמרו לו קח תשיר וכו', היה נשאר לו עודפים של בירורי המידות, והוא היה הצליח לאסוף מזה 300 חביות יין. ישנו מקום שמוזכר, שכל מקום שכתוב 300 בגמרא, זה גוזמה. אבל בכל אופן, המון חביות של יין נראה לו מהעודפים האלו, אומרת הגמרא, וחבריו, הכוונה חברים של אבא שאול בן בוטנית, כנסו 300 גרבי שמן ממיצוי המידות. הכוונה, מיצוי המידות אמרנו שהמידה מתמצה, כלומר מהדופנים של הכלי, הם הצליחו לעשות 300 חביות, לאסוף 300 חביות של שמן. והביאום לפני הגזברים לירושלים. כלומר, הם הביאו את זה לפני הגזברים, הכוונה לפני אלו שממונים על ההקדש, כמובן שהם עדיין לא הקדישו את זה. למה הם לא הקדישו את זה? כיוון שהם סברו שזה דבר של הקדש, זה לא שלנו, ממילא אנחנו לא יכולים להקדיש את זה, אבל בואו נביא את זה לגזברים, נראה מה אנחנו עושים. אמרו להם, באו חכמים ואמרו להם, אי אתם זקוקים לכך. כלומר, אתם לא זקוקים, למה? כי אנשים מחלו לכם, כלומר, זה מחל לכם על מיצוי המידות, זה מחל לכם, מחל לכם על בירורי המידות, אתם יכולים להשאיר את זה אצלכם. אומרת הגמרא, אמרו להם, אף אנו אין רצוננו בכך. אנחנו לא רוצים לנות מהדבר הזה, להשאיר את זה לעצמנו. אמרו להם חכמים, הועיל והחמרתם על עצמכם, אתם כביכול קוראים לזה כמו דבר גזל, עשו מהם צורכי רבים. כלומר, אל תמשו את זה לצורך בית המקדש ולא לצורככם, תעשו מזה צורכי רבים. מה הכוונה לצורכי רבים? הכוונה לצורך הרבים, ובכך יבוא ויגיע הדבר גם למי שבעצם השאיר את זה אצלו, כמו שראינו את תניא. גזל ואינו יודע על מי גזל, יעשה בהם צורכי רבים. וזה בעצם גם כן מה שיעצו חכמים לאבא שאול בן בוטנית וחבריו. מה הניעו? מה הכוונה צורכי רבים? אמר רב חיסדא, בורות שיחין ומערות. כלומר, בורות למילוי מים, שיחין זה גם כן למילוי מים, מערות זה גם כן למילוי מים. ההבדל ביניהם זה שזה עגול, זה מקורה וזה בצורה מלבנית. בכל אופן כל אלו מאגרי מים, בכך שתעשו את זה ותתרמו את זה מאותם החביות יין והשמן, וכך ייהנו מזה גם כל אלו שהשאירו אצלכם את בירורי המידות ואת מיצוי המידות. אומרת הגמרא, אדברי רב חיסדא לרבנה עוקבא. כלומר, הוא הניג אותו, הכוונה, דיבר איתו והלך איתו יחד. ודרש, לא ימדוד אדם שעורים וייתן לפני בהמתו ביום טוב. כלומר, אל תמדוד שעורים, הכוונה בכלי של מידה, תמדוד את זה לפני הבהמה שלך ביום טוב, למה שזה נראה כאילו שהוא מודד לצורך מחירה, הדבר הזה הוא אסור, אבל קודר הוא קו וכפיים. מה הכוונה קודר? כלומר, הוא יכול לקחת כלי מידה ולקדור בתוך הערים הצורים. כלומר, לבוא לחפור בפנים ככה למדוד את הכלי מידה, בלי לבוא ולמדוד. אומרת המשנה, ונותן לפני הבהמה ואינו חושש, למה? כיוון שאין דרך מדידה בצורה כזאת, אלא הדרך הוא שממלאים ביד לתוך הכלי מידה. פה שאתה ממלא את זה ישירות, אין בדבר הזה בעיה. אומרת המשנה, הגמרא עוד, והנחתום, הכוונה אדם שמבשל לצורך רבים, מודד תבלין ונותן לתוך גדירתו כדי שלא יגדיח תבשילו. כלומר, הוא צריך לשים תבלין במידה מסוימת, לפי הספר התפריט שיש לו, הוא צריך לשים את זה מידה. אז הוא, אם הוא לא ימדוד, מה שיקרה, יהיה פה הרבה הרבה תבלין, מותר לו כן למדוד כמה תבלין הוא יצטרך לשים בקדרה. אמר רב ירמיה בר אבא,
מודדת אישה קמח ביום טוב ונותנת לתוך איסתה. כלומר, עכשיו דוגמה, היא רוצה לבוא למדוד כדי שהיא תדע כמה הפרשת חלה היא צריכה לעשות. כידוע, כמה הפרשת חלה צריך לעשות? 1 חלקי 24, בזמן שהכהנים היו תאורים. או 1 חלקי 48. מתי 1 חלקי 24? מתי 1 חלקי 48? כאשר זה מדובר באדם בבית שלו, אז 1 חלקי 24. כאשר מדובר בנחתום 1 חלקי 48, כלומר היא רוצה למדוד כדי שהיא תוכל לדעת בדיוק כמה לתת הפרשת חלה. אומר לנו הגמרא, אמר רבי ירמיה ברב אמריו, מודדת אישה קמח ביום טוב, נותנת לתוך איסתה, כדי שתיטול חלה בעין יפה. כלומר, כדי שהיא תוכל לתת כתקנת חכמים, כמו שהזכרנו, 1-24, כי שהיא לא יודעת כמה השיעור, אז היא תגיד, טוב, בטח לא שמתי כשיעור, קצת התקמצן, שאנחנו רוצים שתדעי בדיוק כמה לתת 1-24, לכן אומר לנו, רב מותר לה למדוד. ושמואל אמר, אסור. כלומר, אסור לאישה למדוד את הקמח שהיא נותנת באיסה. שואלת אמרה השאלה, ואתה לדבי שמואל, מותר? הרי בברייטה של שמואל שנה, שם כתוב שכן מותר למדוד במידה, כדי שנוכל לדעת כמה הפרשת חלה לתת. אומרת הגמרא, אמר אביי, אשתא דאמר שמואל אסור ותנא דבי שמואל מותר. אביי מסכם את הדברים ואומר כך, שמואל עצמו כמו שראינו אומר אסור, בברייתא של שמואל כתוב מותר. אומרת הגמרא, ואנחנו עוברים לדף שטף עמוד ב', אומרת הגמרא, שמואל הלכה למעשה הטה להשמואינה. שמואל בא ללמד אותנו הלכה למעשה, שאם אדם בא לשאול אותך אם מותר לי למדוד את הקמח לצורך הפרשת חלה, אז הנה אומרים לו אסור. אבל אם אתה רואה בן אדם שמודד, אז הנה ש הלכה ואין מורים כן, כלומר אל תבוא ותמחה בו. זה לכן בעצם שמואל אמר אסור, בברייתא אמר זה מותר. בברייתא אמר זה מותר לגבי אדם שאתה רואה אותו, אל תמחה בו. כאשר הוא בא שואל אותך, תגיד לו הדבר הוא אסור. אומרת הגמרא, תנו רבנן שנו חכמים, אין שונין קמח ביום טוב. מה הכוונה שונים? הכוונה לבוא ולנפות חזרה. כלומר, כבר ניפנו את הקמח מערב יום טוב, רוצים כעת לתת תוספת ניפוי ביום טוב, הדין הוא שהדבר הזה הוא אסור, זה דעת תנא קמא, משום רבי פפייס ורבי יהודה בן בטרה אמרו שונים. כלומר, מותר כן לנפות את הקמח בשנית, הכוונה כאשר כבר ניפת פעם אחת. אומרת הגמרא ושווין, שאם נפל לתוכן צרור או קיסם, ששונים. כלומר, תנא קמא ורבי פפייס ורבי יהודה בן בטרה שווין, שאם נפל לתוכו צרור, הכוונה איזה אבן או קיסם ביום טוב, שמותר כן לחזור ולנפות את הקמח, כיוון שהוא לא יכול היה לנפות את הקמח מאתמול, אז אם ככה הדבר מותר. תני תנא קמא דרבינה, היה חכם ששנה ברייתא לפני רבינה. אין שונין קמח ביום טוב, כלומר אסור לנפות קמח בפעם השנייה ביום טוב, לאחר שניפנו את זה פעם אחת בערב יום טוב, אבל נפל צרור קיסם בורר בידו, כלומר אם נפל את צרור קיסם בורר בידו. אמר לי, רבינה אומר לאותו חכם ששנה את הברייתא, לפי דבריך שאתה אומר שלא שונים, הכוונה לא מנפים את הקמח בשנייה, יש לשאול שאלה עליך. אם כאשר אתה אומר שאסור לנפות את הקמח בשנייה, למרות שמי שרואה שניפת, רואה שלא נשאר שום שארית למעלה, לא רואים שום סרובין למעלה, כי כבר זה קמח מנופה, קמח נפוי, מנופה ניפת. ואם ככה, לא רואים שום שארית, אתה אומר שדבר הזה לא אסור, כל שכן אסור דבל כבורר. כל שכן שאסור לך להוציא את הצרור או את הקיסם בים, ביד, כי הדבר הזה נראה כבורר, ולכן הדבר הזה הוא אסור לדעתו של רבינה. מה הלכה? דרש רבה ברבונה זוטי הפית חד הנהרדה. שונין קמח ביום טוב, מותר כן לנפות בשנייה קמח, כמו שראינו בדבריו של רבי יהודה בן בטרה ורבי פפייס. אמרו לרב נחמן, פוקו והימרו ללאבא, לכו ותבואו, תגידו לאבא, כוונה לחברי רבא ברבונה, שקילה תיבוטח בשדי החיזרה, כוונה, קח את הטובה שלך וזרוק אותה על הקוצים, הכוונה, מה שאתה בא ומתיר, זה טובה שאין צורך בה, כי כולם יודעים שהדבר הזה מותר. פוק חזי כמה מעולת האדרה מנהרדה, כלומר, כל העיר נוהגים לנפות, ולא צריך לבוא לתת הוראת היתר למה שכולם נוהגים לבוא ומנפים, ולכן הטובה הזאת היא לא נצרכת אליהם. מספרת הגמרא כעת שתי מעשים בעניין הזה. מעשה ראשון, דוויתו דרב יוסף ניהלה קמחה אגבה דמעולתא, כלומר היא הייתה מנפה את הקמח בצד השנייה, הכוונה בצד השני של הנפה, הייתה הופכת את הנפה, מנפה בצד השני. אומרת הגמרא, אמר לה רבי יוסף, אומר לה, חזי, דענה ריפתא מעל יתא בעינן, אני רוצה קמח טוב ומנופה, כלומר, את לא צריכה לבוא לעשות בשינוי, אני רוצה שתעשי את זה כרגיל, כי מותר לנפות את הקמח בשנייה. אומרת הגמרא, עוד סיפור דומה, דוויתו דרב אשי, ניהא לקמחא אגבה דפטורה, מה היא עשתה? היא בעצם הייתה מנפה קמח, והייתה, במקום להכניס את זה לתוך קערה, את הקמח, אז הקמח היה נופל על גבי שולחן, בצד השני של השולחן, כלומר הייתה הופכת, לוקחת את הפלטה של השולחן, הופכת אותה וככה הייתה מנפה על גבי הצד השני. אמר רב אשי, הדידן, כלומר אשתי, אשתו של רב אשי, היא הגיעה בבית מאוד מאוד חשוב, והבית הזה
אם היא נהגה, כנראה גם הבית שלה כך נהגו. מי זה היה אבא של אשתו של רב אשי? ברתה דרמי בר חמה. כלומר, היא הייתה ביתו של רמי בר חמה. ורמי בר חמה, מרא דעובדא הוי. הוא היה בעל המעשה, כלומר, היא ראתה שהופכים את השולחן, ושם מנפים את הקמח, מסתם היא למדה את זה מהבית שלה. והיא לאו דחזיה מבינשה. אם היא לא הייתה רואה את זה מהבית של אבא שלה, לא הווה עבדה, לא הייתה עושה כך. ולכן נראה שרב אשי הסכים שאכן כאשר מנפים צריך לנפות בשינוי. מהו השינוי? כמו שראינו שאשתו של רב אשי הייתה עושה, הייתה הופכת את הטבלה של השולחן. אומרת המשנה, הולך אדם אצל חנווני הרגיל אצלו. כלומר, אדם שהוא מוכר לך ואתה הרגיל אצלו תמיד, אומר לו, תן לי ביצים ואגוזים במניין. כלומר, תן לי 10 ביצים, תן לי 10 אגוזים, הדבר המותר. שכן דרך בעל הבית להיות מולה בתוך ביתו. הכוונה, גם בבית של האדם, אדם אומר לילדים שלו, תביאו 10 ביצים מהמקרר, תביאו 10 אגוזים מהארון, וכן זה הדרך. לכן, הדבר הזה מותר, ומותר לך גם כן ביום טוב, וזה לא נראה כמקח או ממכר, כיוון שהוא סך הכל צריך את המניין הנדרש בו. תנו רבנן, הולך אדם אצל רואה הרגיל אצלו, הכוונה, אדם שמוכר בהמות, הוא רגיל אצלו תמיד, הכוונה שהרואה יסמוך עליו, ואומר לו, תן לי גדי אחד או תלה אחד. אצל טבח הרגיל אצלו, הוא אומר לו, תן לי כף אחת או ירך אחד, כמו שאמרנו לאל, שמותר להגיד איזה חלק אתה רוצה, גם כן פה מותר. אצל פתם, הכוונה, אדם שמגדל עופות הרגיל אצלו, הוא גם כן אומר לו, תן לי תור אחד, הכוונה, יונה או גוזל אחד. אצל נחתום הרגיל אחד, הוא אומר לו, תן לי כיכר אחד או גלוסקה אחת, גלוסקה, הכוונה, חלה. אצל חנווני הרגיל אצלו, הוא אומר לו, תן לי 20 ביצים או 50 אגוזים, 10 אפרסקים ו5 רימונים ואתרוג אחד. כלומר, הוא מזכיר מספר שהוא רוצה, הדבר המותר, ובלבד שלא יזכיר לו סכום מידה. כלומר, אל תגיד לו, שמע, תן לי קילו אפרסקים. זה אסור. למה? כי סכום מידה כבר נראה כמקח או ממכר. אם אתה אומר 10 אפרסקים, הדבר הזה מותר. רבי שמעון בן אלעזר אומר, ובלבד שלא יזכיר לו סכום מקח. כלומר, אל תזכיר לו סכום דמים. למשל, דוגמה, תן לי אפרסקים בדינר או בסלע וכדומה, זה אל תגיד לו. אדרן הלך אין צדין, אדרן הלך אין צדין, אדרן הלך אין צדין, חזקים וברוכים תהיו, בשרות טובות, ישועות ונחמות.